מי שטרח להגיע את היום הזה, תודה לכל מי שטרח להגיע, תודה למי שדיברו לפניי, החכמו. אני באתי לפה לתת סיפור שהוא לא כל כך מדעי, אבל זה סיפור שמביא את הפן האישי של אחד הנערים הלוחמים שלחמו במלחמת השחרור. אתם יודעים שהיו במלחמה הזאת הרבה נערים שלחמו. אני רוצה לספר את סיפורו של נער אחד, שהוא במקרה גם דוד שלי, ואולי אני אציג אותו. בתוך הסיפור שלו שזור גם סיפורו של חברו הטוב שלחם איתו כתף אל כתף, ואנחנו נראה את זה בהמשך. כל התמונות שתראו חוץ משתי תמונות, אחת מהן מקרב הקסטל ואחת מהן משיירת הדסה, שאתם יכולים להבין שאף אחד לא צילם שם תמונות, אבל כל השאר זה... זה? כן. פה, בגלגל. קדימה, אחורה. טוב, אז אני אתחיל בסיפורו של הנער הלוחם ושל חברו. אז היו שני נערים בירושלים של שנות ה-40. אחד מהם פולני קטן והשני מזרחי גדול. מדוע אני מתאר אותם ככה? יש לזה סיבה, אני לא סתם ככה בחרתי לתאר אותם בצורה כזאת. אז המוצא שלהם קשור, מאוד מאוד קשור למוטיבציה שהייתה להם בהמשך לפעול כפי שפעלו, אתם תראו את זה עוד בהמשך, והגודל שלהם גם הוא קשור להשתלשלות העניינים. אז הנה, ילדות מוקדמת בירושלים, וזה הפולני הקטן שהוא במקרה גם דוד שלי. אני בטוח שכולכם חשבתם, אבל אתה לא חשב שהדוד שלי זה המזרחי הגדול, יש כאלה שחושבים. גל סוכני, כן, גל א' סוכני. אז זהו גדעון קיבלה הקטן, הוא כאן בגיל 3, יליד 1930, גל א', היינו שם עם הדובי שלו, הוא נולד בהדסה שהייתה ברחוב הסולל בירושלים, בן להורים שעלו מזגורוב שבפולניה, גדל והתחנך בעיקר במקור ברוך, נראה בהמשך בית הספר תחרימוני, תראו את הילדים שם, כמו שבשיר, עם נעלי שבת וכובע של ברט, עם המורה הזה שבאמצע, שאני בתור מי שמדריך ילדים, אני בטוח שלמורה הזה אף אחד לא הפריע כשהוא דיבר, אתם יכולים לראות את זה. והנה הוא פה בתנועה, אתם רואים עם המקלון של הכפר, זאתי תנועת הנוער העובד, זה בטיול בצפון. לפי מה שכתוב, וגם בתמונות, אני אמרתי שיש פה ירידה מעל עצמו, ויש פה עוד אתרים מוכרים. הרכב שם שנמצא בצד ימין למעלה, אני לא הבנתי מה זה, אבל וגם בתמונה כתוב שזה טרם שהם תפסו ליד חיפה. את הפסל שלמטה בצד ימין כולם מכירים, התמונה הזאת היא משנת 46. את הפסל אתם מכירים, רואים את החוליגנים הקטנים שם שטיפסו על הפסל, אנחנו לא נגיד מי אלה. אבל אתם יודעים שהיום הפסל מוקף בגדר, ואולי זאת אחת הסיבות. מה? הפסל נמצא בצפון. הפסל עומד שם עד היום, הוא שופץ כמה פעמים. אבל המוחו... לא, זייד. לא, פסל אלכסנדר זייד. והנה אתם רואים פה בחיק המשפחה, הנה בצד ימין, גדעון עם אחותו ועם הוריו. ואתם יכולים לראות פה בצד שמאל ביקור של משפחה, חבר עם משפחה של ערבים בעין כרם, תראו שם למטה, זהו גם התמונה, הייתי חייב לצלם את זה, וזה כתוב שם ג'אמב אל סאג'ר, המאילת אבו פתחי, ליד העצים עם משפחת אבו פתחי. ואתם יכולים לראות פה שחיים שלווים, חיים נוחים, חיים ילדות מאושרת שיולדת בירושלים, אבל אתם יודעים, כבר הסיפור של עם ישראל, תכף זה ייגמר. והנה עם המשפחה בפולין, ואתם כבר יכולים לראות שהסיפור הולך וקצת מסתבך. אז הנה שם בצד ימין למעלה עם סבא וסבתא, בצד שמאל קצת עם הדודה והבן דוד, ועם עוד בני משפחה מטיילים בפוזן שבפולין. ואתם רואים למטה בצד ימין את התמונה של כל המשפחה. ברגע של התמונה, מה שאתם רואים שם, העמוד הזה זה עץ. אבל זו תמונה שאני תמיד היא מצמררת אותי, כי העמוד הזה היה להיות באותה מידה ערובה. כי כל האלה שאתם רואים שם בתמונה, כל האנשים האלה עלו השמיים כבר. הביקור הזה הוא ממש דקה לפני הרעש, אפשר להגיד. קצת אחרי נפרצה מלחמת העולם השנייה והגרמנים נכנסו לפולין.
והסוף ידוע. כלומר, התמונות של דוד שלי גילדי שראיתם מקודם מטייל בצפון בשנת 46, כשצולמו התמונות האלה, המשפחה שלו היא כבר נשארה, זהו, הזכר היחיד וכל משפחת קיבלה הגדולה. והנה פרצה המלחמה גם פה, זה סוף שנת 47, הכריזו על מדינת ישראל באום, התחילו פה בעיות, התחילו עניינים, והתחילו ככה להתבצר. יש פה, ככה הם ביצרו את הבית שלהם, אתם רואים, יש שם חביות, אם השיגו חביות מתכת, מה טוב, אם לא, אז גם חביות מעץ, לפנים מילאו באבנים וכל מיני גרוטאות, ועשו מה שנקרא שכפ"ץ, שכבת פיצוץ, שאם נלחץ שם איזשהו פגע, זה יגן עליהם בצורה חלקית, חסמו, הכל מלא מחסומים, וזה הסיפור שבטוח שמעתם גם בהרצאות לפני, וזהו מאיר, זה החבר של דוד שלי. זהו הבחור המזרחי הגדול, שמו מאיר חסון, הוא יליד אותה שנה, הוא עבר פחות או יותר אותו מסלול של דוד שלי עבר, הוא גדל בבית הקרן, והיה ספורטאי מצטיין, בחור גדול וחזק, ואמרתי לכם שאני אדבר קצת על המוצא. אז הבנו את המוצא של גילדי מפולניה, ומה הוא סחב איתו, ומה הניע אותו לפעול כפי שהוא פעל בהמשך. וזהו מאיר. מאיר הוא נכדו של הרב חסון, שהיה הרב הספרדי של חברון, שנרצח ביחד עם אשתו קלרה בחברון. אז גם הוא סחב איתו סיפור לא פשוט של המשפחה, וגם זה מה שהביא אותו לפעול כפי שפעל. הם הכירו כנערים צעירים, היו ביחד בתנועה, ואחר כך התגייסו ביחד. אתם רואים את מאיר בצד ימין, ואתם רואים את גידי בצד שמאל, תראו איזה ילד. ומה לעשות, אז היו מגייסים את כולם, לא רק שהיו מגייסים את כולם, אלא שגם הרבה זיפו את הגיל שלהם והתגייסו בגיל 16 וחצי. גם מאיר קצת זייף את הגיל שלו וגם הוא התגייס לפני גיל 17, הוא היה צעיר קצת מגילו. ולטירונות, איפה הטירונות? הטירונות נערכה בפנסיון בבית הקרן, בבית הקרן, כן. שם רייך. שם הייתה הטירונות, שם לימדו אותם, אימנו אותם קצת בנשק, אתם רואים, אי אפשר טירונות בלי לגלף קצת תפוחי אדמה. טירונות כמובן שלא ארוכה והכל מוסתר, אני מזכיר שהבריטים עדיין בארץ ואי אפשר לפעול ככה בחופשיות, הבריטים קצת הגבילו. ואחרי הטירונות, ישר אל הבט"ש. התמונות האלה הן תמונות מקוריות, אבל כפי שאמרתי, הבריטים פה בארץ, אף אחד לא נסע ככה בגלוי, נשק על האוטו, עשו את הכל יותר בהיחבא, מכיוון שאלה חבר'ה צעירים, גייסו אותם לחטיבת עציונית, לגדוד מוריה. מכיוון שאלה חבר'ה צעירים, אז נתנו להם את המשימות הפחות מסוכנות, הם ליוו שיירות, אבל בדרך כלל בתוך העיר, לשכונות מרוחקות, לנווה יעקב, למקור חיים, לתל ארזה, למקומות כאלה, וגם נתנו להם להבטח בעמדות, בפילבוקסים. וזו הייתה רוב הפעילות שלהם במשך חודשיים. הם גויסו, התאריך שכל מי שגויס קצת לפני או קצת אחרי, מתחילת השנה, מתחילת שנת 48, נתנו לכולם את התאריך השני בפברואר, ועד אפריל זו פחות או יותר הייתה הפעילות שלהם. וסיפורים רבים שמעתי על כל ההבטחות האלה. אחד הסיפורים, שמענו פה מקודם על האנגלים שפוצצו את המטען בבן יהודה, אז שהם שמרו בנווה יעקב, אז חוליה אחרת תפסה שם כמה אנגלים שהיו מעורבים בעניין הזה. לא, הם תפסו אותו, מי שהם תפסו, הם תפסו אותו של יהודי. יהודי שהתחפש לערבי כדי שיוכל לעבור בדרך בשקט בלי שירו עליו, והם תפסו אותו. בסוף התברר שזה יהודי שאמר להם, אני לא רוצה שיירות ולא כלום, אני אדאג לעצמי. אז הם תפסו, הם ישבו שם גם בעמדה, ישבו בפילבוקס, וסיפור מעניין שהיה, שאמרו להם, אם אתם יורים, אתם יכולים לראות אחד אחרי השני ככה ממש צמוד, כדי שהערבים יחשבו שיש להם אולי מכונת ירייה. רק מה הבעיה? שיש להם סוגי נשק שונים, אומרים שהאפסנאים של ההגנה היה להם את הג'וב הכי קשה, לאחד יש סטל, לשני יש אנפילד אנגלי, לאחד יש מאוזר גרמני, אז ככה שהעיריות לא נשמעות שהם נורו מכלי אחד, אבל כנראה שזה היה מספיק טוב בשביל להפחיד את הערבים. ועוד סיפור, כשנסעו יום אחד עם השיירה והרגישו ממש כמו חיילים בוגרים ועברו ברחוב יפו, הופ, קפץ לדוד שלי הקפיץ של הסטן. מי שראה פעם סטן, יש לו כזה כפתור מאחורה והם סובבים ויש לו קפיץ גדול שיכול לקפוץ החוצה. קפץ לו
הקפיץ של הסצנה חוצה, וזה אישה אחת נקשה לה ואמרה לו, ילד, נפל לך פה משהו, והוא מאוד מאוד נעלב, כי הוא לא ילד, הוא חייל גדול ולוחם. אז אלה המשימות שהם קיבלו בדרך כלל, עד שהגיע הקרב על הקסטל. הקסטל, אני מאמין שרובכם מכירים את הסיפור, הקסטל בתחילת אפריל, הקסטל נכבש על ידי הפלמ"ח, והביאו לשם כוחות פחות מאומנים לעשות את הבט"ש, מה שנקרא את הביטחון השוטף לשמור. וחלק מהכוחות שהגיעו לשם היו כוחות של חטיבת עציוני, גדוד מוריה, הגיע לשם גידי, והגיע גם מאיר חסון איתו ביחד, והם יושבים שם בעמדות ומחזיקים את המקום. רצה הגורל והקרב הזה הפך למתקפה קשה מאוד לאחר שנפגע המנהיג הערבי של עבד אל-קאדר אל-חוסייני, וניתן מתקפה אדירה על הקסטל אחרי שהם יושבים שם. הם ישבו שם כארבעה או חמישה ימים כבר עד הקרב הגדול, כמעט בלי נשק, כמעט בלי תחמושת, המים עזלו להם, האוכל עזה להם, ומה שהם עשו עד אז הם ישבו פשוט בעמדות, אנשים שמרו בעמדות הקדמיות, כל השאר התחבאו מהריקושטים וכו' בפנים בתוך המחילות היותר עמוקות. ואם היה איזה בעיה, אז באו והזעיקו, ובאמת, אחת הפעמים באו והזעיקו, וראו התקפה אדירה שהם לא תיארו כמוה, במילים של דוד שלי, אנחנו קצרנו והם רצו, וקצרנו והם רצו, זה היה כמו סרט של מלחמת העולם השנייה, כזה קרב לא ראיתי, ותוך כדי היריות האלה, פתאום מכה חזקה ביד, וכדור נכנס לכתף לדוד שלי, החליק לו על עצם הבריח, ויצא לו מהגב, חור גדול כזה, וזהו, לאחר שיצא קצת מהאלם, לקחו אותו, פינו אותו, חבשו אותו, והוא נשאר שם ללחום בדרך חזרה אל העמדה, וכאן אני מגיע לחלק הקצת עצוב. בדרך חזרה אל העמדה, הוא רואה את חבר שלו מאיר, שוכב, ירוי, בבטן. זהו, הוא מנסה לפנות אותו, וכאן אני מגיע לחלק שאמרתי שאחד קטן והשני גדול, ואתם יודעים גם בהומור שחור של צעירים, במיוחד לנוכח פני הפחד, אז ההומור השחור עולה שם הרבה, והם תמיד ישבו וצחקו ביניהם, אם מישהו מאיתנו ייפגע, עדיף שזה יהיה אני, כי אתה תוכל לסחוב אותי, כי אתה גדול ואני קטן, ומה לעשות, רצה הגורל, ובסופו של דבר מאיר הוא זה שנפגע, ניסה לפנות אותו ולא הצליח. עמד שם, עד שהגיע שם אחד החיילים הבוגרים, אומר לו, ילד, מה אתה עומד פה, מה אתה בוכה פה, מה? הוא אומר לו, אני לא יודע מה לעשות איתו, אני מנסה לגרור אותו, ניסו ביחד לגרור אותו, וכל זה במהלך המתקפה הגדולה, ולא הצליח לפנות אותו. החייל הבוגר הלך משם ומאיר מבקש, תשאירו לי רימון, והסיפור המוכר שכולנו מכירים במקומות אחרים, ולדוד שלי אין רימון, כי רימונים יש רק לצוותים הבוגרים, וזה הדבר האחרון שדוד שלי זוכר. מה שקרה אחר כך בדיעבד, זה נחת פגז לידו, קיבל פגיעת ראש קשה, כולו התמלא באפר ודם, וזהו, זה הדבר האחרון שהוא זוכר. לאחר ערבים באו, כבשו את המוצב, הם פשוט עזבו את הגופה שלו, הם היו בטוחים שהוא מת, אחרת היהודים, היה גם עניינים של התעללויות בגופות וכו', אבל היה כולו כל כך מכוסה בדם וחול, שפשוט עזבו אותו ככה. למחרת הגיעו, פינו אותו בתור גופה, הביאו אותו לירושלים, ושעבר הרופא עם רב לראות, לזהות את הגופות של החללים, פתאום שמעו מישהו ממלמל. הרופא אמר בעדותו, אני למדתי כבר בשנה א' ברפואה שהמתים לא מדברים. חיפשו ומצאו אותו שם שוכב וממלמל, ובדקו את הפציעות שלו, וראו שבאמת חוץ מהירי שהוא קיבל בכתף, וזהו, הוא כמעט לא נפגע, רק פגיעת ראש חמורה, הוא קיבל זעזוע מוח קשה, והמומחה מוח אמר, חבר'ה, אין לנו מה לעשות, מה שאפשר לעשות, זה רק להתפלל שירד הלחץ בגולגולת ולהתפלל עוד יותר שלא יהיה נזק מוחי לאחר כך. ומה שאפשר לעשות בינתיים זה פשוט לנקות אותו ולהעביר אותו למקום שקט. מקום שקט שבחרו להעביר אותו זה להדסה הר הצופים. בדיוק התארגנה השיירה, אבא שלו נכנס איתו לשיירה, הם נכנסו לאיזה אמבולנס קטן וממוגן חלקית. הנהג של האמבולנס בחור בשם צביקה, השוער של מכבי ירושלים של אז, התחילה השיירה לנסוע, חטפו אש, הנהג חטף כדור בלחי, אבא של גידי נתן לו את הממחטה לעצור את הדם, נשכב על גידי ואיכשהו הצליחו להסתובב, ומאז כל פעם הוא ניצל הנהג, מאז כל פעם היו רואים אותו, אומרים לו תחזיר את המטפחת של אבא שלי, צריך להחזיר את המטפחת. וכך גידי היה גם בשיירת הדסה. מה שכן, הוא לא זוכר כלום, כי הוא היה מעולף, והוא התעורר רק שבועות אחר כך.
אבל הוא היה בין אלה שהצליחו להינצל משיירת הדסה. אז כך הוא חווה את החוויה בלי לחוות אותה, וכנראה שטוב שכך. זהו, זאת כבר בסוף המלחמה, אתם רואים שהוא התאושש. זה אחרי כמה חודשים, בסוף המלחמה, ונתנו לו להיות אלחוטאי, אמרו לו, תשמע, זה אומנם ג'וב קצת משעמם, ויש גם מכשיר קשר כבד לשאת על הגב, אבל לפחות לא יורים עליך ולא רוגמים אותך ולא זורקים עליך פצצות. הוא לקח את הג'וב הזה בשמחה רבה. תראו איזה מכשיר כבד, אתם חושבים רגע, אם היה פלאפון באותו זמן, היה אפשר גם לדבר בלי לסחוב את המכשיר הזה, וגם אולי לראות סרטים בעמדה. אז טלפונים לא היו אז, אבל תראו מה כן היה. הנה, זה הסלפי הכי קדום שאני מכיר. כנראה שיש יותר קדום, אבל זה הכי קדום שאני מכיר. אז זה כבר בסוף המלחמה. וזהו, אתם יודעים, המלחמה הזאת נגמרה, אבל אחר כך היו עוד ועוד מלחמות, עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ובאמת אני מקווה שהמלחמה האחרונה שהייתה לנו היא באמת תהיה האחרונה. לפני שאני אומר לכם שלום, אני רוצה לספר לכם את הסיפור קצת יותר מהצד שלי. אני שמעתי מסבתא שלי ומבדודה שלי, שהיא הבת של גידי, שגידי נפצע קשה במלחמה, ולא מדברים על זה, הוא לא אוהב לדבר על קרבות ומלחמות, הוא לא טיפוס, הוא ממש ממש לא אוהב את זה. אבל כשהיינו בים, אני תמיד הייתי רואה את החור הגדול בגב, ומתברר שזה החור הגדול של היציאה של הכדור. ובדודה שלי אמרה, הוא קיבל כדור ליד הלב וזה, ואני הייתי בטוח שזו הפציעה, שעל זה מדובר. לא ידעתי על הפציעת ראש וכל הדבר, לא ידעתי את זה. פשוט יש לו חור גדול בגב, בדיוק ליד הלב, אמרתי, הוא קיבל כדור בלב, וידעתי שפינו אותו כמת, שהוא הוכרז כמת, ואחר כך חזר לתחייה. והחור של הכניסה, להרבה בגיל הזה יש פה מין חור כזה של החיסונים שהיו עושים זה, גם לאמא של, לאבא של... זה החור של הכניסה, ומאחור הזה החור של היציאה, וזה מתברר הפציעה הקלה. לפני כ-12 שנה, הייתי באיזשהו קורס שנקרא זיכרון וזהות, וכסיום לקורס הם אפשרו לעשות סרטון, מי שרוצה לעשות סרט, ואני אמרתי, טוב, אני אנסה לראיין את גידי, וזאת הייתה פעם ראשונה ששמעתי את כל הסיפורים האלה. זאת הייתה פעם ראשונה, מלבד פעם אחת שהייתי ילד ונסענו מזכוג מטיילים לקסטל, אבל הייתי קטן והוא אמר שם איזה כמה מילים, אבל חוץ מזה אני לא שמעתי את הסיפור ולא היו, לא היו מדברים על זה. אז זאת הפעם הראשונה ששמעתי את הסיפור לפני 12 שנה בערך, ומאז אני די מנג'ס, אוקיי? אז אני שמח להגיד, וזה אני גם קצת מתרגש, כי גידי יושב איתנו פה היום עם אשתו, אוקיי? אתם רואים, ברוך השם הוא ניצל, אין פגיעת מוח. אין פגיעת מוח, למרות שאני בטוח שדודה שלי תחיה תחלוק עליכם בסוגיה הזאת לפעמים. אז זהו, תודה רבה לכם.